היות שמסביב נשארו חבריי דודו פלדמן, יהודה אייבי, משה בלייר, מנחם איימן, איציק להבי. מכאן יצאו חבריי מצולקים בגופם ובנפשם. במקום שאנו עומדים כמעט קיפחתי את חיי. לא רחוק מכאן על ציר הנפט פגעתי ב3 טנקים סוריים שעלו באש. המראות והריחות חרוטים בזיכרוני לתמיד. במרחבים האלה שמולם אנחנו עומדים היום, בחולות סיני ועל גדות התעלה, השארנו חלק מנשמתנו. לא רחוק מהמקום שאנו עומדים, בלמנו ביום ראשון בבוקר את הסורים בקרב קשה ועיקש מלגלוש לכנרת. עשינו זאת מתוך אמונה שלמה ותמימה בצדקת הדרך. כל אחד פעל בתחושה שגורל המדינה מונח על כתפיו הצעירות. יחד חיפינו על מחדלי ההנהגה. יחד הבאנו את הניצחון. יחד חלמנו על עתיד טוב יותר. 50 שנים עברו, שיבה זרקה בשערינו, כל אחד פנה לדרכו, והנה, כאשר עתיד המדינה שוב בסכנה, והפעם המאיימים הם מבפנים, ומחדל יום כיפור 23 עומד בשער, אנו, בוגרי 73 העומדים כאן, התאחדנו כמו לפני 50 שנה, בכדי להגן על המדינה מפני חורשי רעתה, למען עתידה, למען עתיד ילדינו ולמען עתיד נכדינו. אנחנו מודיעים לכם המחריבים בשער, כמו אז כן היום, אנחנו נילחם וננצח. כמו אז כן היום נפלתם על הדור הלא נכון. תודה רבה אליעזר.